יש לי מספר 1. יש לי מספר 2. אני אגיע! לא, לא! שלא ייקח לך הרבה זמן. 5 minutes later. נו, כמה זמן? שנייה. מה קורה? מה, אתה משחק שם? אני? מה פתאום? 2 hours later. זה לא נגמר, אתה עוד תשמע ממני. זה לא נגמר, קבל מכת חושך. יש! סוף סוף. אני יודעת, זה כזה חצי שעה מקסימום. לא!